עוד יותר קרוב, עוד יותר קרוב, עוד יותר קרוב. נגעת בו? איתי, נגעת בו? אין לי בעיה לגעת בו. נגעת בו מהלשון? נראה אותך נוגע בו עם הלשון. כן, מה את נותנת לי? מה את נותנת לי אם אני נוגע בו עם הלשון? יואו, תראו אותו. מה את נותנת לי? הוא אוי, אומר, לא, אל תיגע בי! לא! איזה מגעיל! לא! אל תיגע בי! לגיא בחילזון, מה אתה? חילזון? מה, לא היה לך ילדות? מה גידלתם? זה כשר? מה, הם את לא אוכלת? מה גידלתם שם? זה לא כשר? זה לא כשר! סיים. הוא נוגע בזה, עמיחי? כן, עכשיו הוא נגע. בשני הצדדים. אני לא מדביק את העיניים לזום הזה. גבר, טקטי צריכים יותר את הזום הזה משטח. ספרי מעניין, זה מאוד מעניין. אוי, טנק. אוי. אני צריך לראות את זה מקרוב. ילד, נוגע בו. עברת זה סרט. דבר הרירי. טין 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 טין